מה קורה חברים? חג שמח, מה שלומכם? דור, פישינג נרקו. היום הייתי רוצה לשתף אתכם באחת השיטות שאני אישית הכי אוהב. מה זה השיטה הזאת? אני אתן לכם דוגמית קטנה, קליפ קצר, ואנחנו ממשיכים. מיקרו ג'יגינג. מה זה מיקרו ג'יגינג? ראיתם, צפיתם בסרטון הקצר, החמוד שהכנתי לכם. אחת הטכניקות שאני אישית הכי אוהב. למה? ציוד קל מאוד, חוטים דקים מאוד, פייטים מטורפים, דגים יפים. זה פשוט חוויה. זה לא כמו לתפוס דג גדול שמגיע על סט כבד ונותן פייט בצורה שונה לגמרי. עכשיו, מה זה בדיוק מיקרו ג'יג? מאיפה המציאו את המושג הזה? אני חייב לציין שהתחום הזה תפס תאוצה בשלוש שנים האחרונות פה בארץ. זה משהו שלא היה שכיח. אני אישית כבר 10-11 שנים אימצתי לעצמי את הטכניקה הזאת. דווקא התחלתי אותה בשעות הלילה ולא בשעות היום. בטח ראיתם בסרטון, תפסתי דגים בשעות הלילה, ג'יגים זוהרים, פשוט חוויה לא נורמלית. עכשיו, מה אנחנו צריכים כדי לעשות מיקרו ג'יג? הציוד האישי שאני משתמש בו, תכף אני אראה לכם אותו. בכללי, זה סטים קלים, חוטים דקים, ג'יגים משקלים עד 60 גרם. כי היום יש לנו ג'יגים ממתכות כמו טונגסטן, שהן מתכות כבדות מאוד. יכול להגיע ג'יג כזה קטנצ'יק שהוא ממש מיקרו, בשפת המיקרו ג'יג, אוקיי? הוא ממש מיקרו והוא שוקל 40, 50, 60 גרם. אמנם קשה קצת להשיג אותם בארץ, אבל אנחנו על זה, אל תדאגו. עכשיו, בואו נדבר קצת על הציוד. בשביל להתחיל לעשות מיקרו ג'יג, מה אנחנו צריכים למעשה? אנחנו צריכים מקל שהטסטים שלו יהיו בין עד 40 עד 60 גרם. עדיף שיהיה מקרבון, באיכות טובה, של חברה מוכרת. למה? אני רוצה שתהיה לכם את החוויה הכי טובה שיש. מבחינת הרולר, הייתי ממליץ לכם לעבוד עם רולרים שיהיו בין 3,000 ל-4,000, שיהיו דגמי SW, שיתאימו לנו לעבודה קשה מול דגים מקשים. אמנם אנחנו מיקרו ג'יג, אבל יכולות להיות לנו אחלה תפיסות. מבחינת הטכניקה, יש כמו בסלואו ג'יג, ג'יג ורטיקלי מהיר, שורט ג'יג, יש כל מיני צורות של ג'יגים, שכל אחד מהם נותן לנו נופח שונה לדייג. מה זאת אומרת? אם אנחנו רוצים ג'יג שנופל בצורת עלה, אנחנו ניקח ג'יגים שמנים. נראה לכם דוגמה אחת, אחד הג'יגים שאני אישית הכי אוהב, אני עובד איתם המון, יש לי איתם המון תפיסות, זה אקסס טבי, זוכרים את זה?
אחד הג'יגים שאני יותר אוהב, עובד איתם המון. אוקיי, זה קססטה, 60 גרם. מה שמיוחד בג'יג הזה, אם אתם רואים, יש לו כימורים מסוימים. אוקיי? הוא לא ישר, כמובן. אתם רואים אותו? אוקיי? פיקס. מה שנותנים לו הכימורים האלה, למעשה, הם נותנים לו סוג של תנועה מאוד ייחודית בנפילה שלו. הוא מאוד מזכיר את הסלואו ג'יג. עכשיו, בנוגע למיקרו ג'יג גם, דרך אגב, זה סלואו לכל דבר. סלואו עם ספינינג, זה מקלות נורא גמישים, ספגטי. אפשר לעבוד איתם סלואו בכיף. סוג אחר זה הג'יגים הארוכים. אין לי אותם פה, אני אעלה עכשיו תמונה. או למעלה עוד רגע. אוקיי. סאבג' גיר, ג'יג ארוך, 40 גרם, זה פשוט מטורף. עם רעשנים בפנים. קיבלתי עליו אין ספור תקיפות. הרבה פעמים הייתי בלי מצלמה בים לצערי. באמת ג'יג מטורף. שיטת עבודה מהירה איטית, נותן עבודה. עכשיו בואו נעבור לציוד קצת. אמרתי לכם, ספאוס 3000 SW. הנה המכונה, מכונה חדשה מבית שימאנו, חדשה בארץ לפחות. פשוט רולר מדהים, קטן, בעל עוצמה, פה הוא מזובד עם P1.2 של חברת סאנליין, לידר 20 ליברות, פלורוקרבון כמובן. אני אוהב לשים לידרים ארוכים, סביבות ה-4 מטר, 3 מטר. מה מיוחד ברולר הזה? קטן, קל. SW, Salt Water, זאת אומרת שהוא לעבודה יותר סזיפית. אפשר לעבוד איתו בצורה ורטיקלית בלי בעיה. 12 קילו דרג, חברים. הדבר הקטן החמוד הזה. ממליץ לכם בחום. בנוגע למקל, מה משודח אליו? בטח ראיתם את המקלות האלה בסרטונים שלי, סטורם גומוקו, דגן קיירו. אני מת על המקל הזה, אני פשוט מת עליו. הוא מטורף, גמיש, פרבולי בטירוף, עד 40 גרם. עם הרולר הזה זה פשוט סט מושלם. בואו נדבר קצת על תפיסות. אחת התפיסות הכי מטורפות שהיו לי, העונה הזאת, האחרונה שעברה עלינו במיקרו ג'יג, בא בלילה, אוהב ג'יג בלילה, על קססטה בי. יצאנו לחפש את הביגאי. ביגאי זה סוג של צנינית, תופסים אותם הרבה בטיולי דייג, אתם יכולים לראות אצל אריק, טיולי דייג בעולם, מוציאים המון ביגאייז. אצלנו באילת הם בדרך כלל לא היו מגיעות לגדלים גדולים במיוחד. שנים עברנו, עוד שהתחלתי לעבוד עם מיקרו ג'יג, התחלתי עם סט ג'ירג'ור, כי פשוט לא היו מקלות מיקרו ג'יג פה בארץ. הייתי תופס ביגאייז בסביבות קילו וקצת, זה היה ממש גדול. אנחנו היום 8-9 שנים אחרי, נפלנו על עונה כזאת מטורפת, חתיכות של 4-5. הכי גדולה שהוצאתי הייתה כמעט 10 קילו, 9 קילו 800. רואים אותה בסרטון גם בקליפ הקצר שהכנתי לכם. זה מה שהופך את הדייג הזה למרגש. למה אני ממליץ לכם לעשות מיקרו ג'יג? כל תפיסה, חוויה, זה לא מהעולם הזה. זה דג של 1.5 קילו, אם זה בייבי אינטייסים בעונה של הים התיכון, או טרחונים, או בן גוריונים. זה פשוט מטורף, זה פייט מטורף, זה ריצות של הרולר, כיפוף של המקל, אדרנלין שאי אפשר לתאר בכלל. ממליץ לכם, בקיצור, שורה תחתונה, כבר דיברנו על זה מקודם. אם יש לכם שאלות והייתם רוצים לקבל המלצות, שאני אדבר על עוד טכניקות שכן מעניינות אתכם, להתאמת ציוד, דברים כאלה, אתם יכולים לרשום למטה בתגובות, באהבה גדולה. אם אהבתם את הסרטון, אני אשמח מאוד שתעשו לנו עוקב, סאבסקרייב, תלחצו על הפעמון כדי לקבל עדכונים שאני באמת עולה לאוויר. אני אוהב אתכם, שיהיה חג שמח לכולם, ונתראה בשמחות. ביי חברים.